קודם כל, אנחנו חלק מהציבור הישראלי וחלק מהעם שיושב פה בישראל, אוקיי? אני בשנים האחרונות צפיתי שיום כזה יגיע, חיכיתי ליום הזה שיגיע, כי אני חושב שקוראים פה דברים בחברה הישראלית שהם לא צודקים. ולכן המחאה החברתית הזאת היא בסוף היום מחאה של כולנו, כי כולנו רוצים לעשות פה שינוי ושינוי מיידי. הכעס הזה הוא באמת לא מוצדק, הוא גם לא פרי. הוא באמת לא מוצדק והוא לא פר. הנה תראה, אנחנו חושבים פה אצלי במשרד. מימין יש לך מגדל ענק, מגדל אריסון. יכלו בכסף הזה לקנות עוד איזה 70 יחטות. היא החליטה לתרום את זה למדינת ישראל. מצד ימין אתה רואה מגדל אשפוש של עופר, יכל לקנות עוד 70 בתים. שילם למעלה מ-40 מיליון דולר. איזה עוד, מאיפה עוד יש לך כזה דבר? שתי בתי חולים הכי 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 בעולם פה בתל אביב, בזכות שני אנשים. ישראלי. שאת רוב כספם בחיים לא עשו בישראל, דרך אגב. אז מה, ראיתי את הציבור הישראלי עומד ומצדיע? לא. למה? כי אנחנו חרות. מי שהמציא את זה, המציא שם, אתה יודע, זה כמו שהמציאו רון ושלטון. המציאו. ואתה טייקון? אני? רחוק מזה כמו מש. טייקון זה אדם שעשה הרבה כסף. זאת אומרת, שדבר על מיליארדים. אנחנו לא שם. ואם היית טייקון, היית מתנהג כמוהם? אני לא חושב שבאיזשהו מקום הם מתנהגים לא בסדר. זו דעתי. לפחות האנשים שאני בקשר איתם, יש אנשים אחרים שאולי מתנהגים לא בסדר, אז בסדר. יש טייקונים שבאמת המדינה הזאת נורא חשובה להם. הם פטריוטים. הם פשוט פטריוטים. ויש טייקונים שהמדינה חשובה להם, אבל בדרכם שלהם. אתמול היה תוכנית ברדיו ואמרו, אירועים צריך קצת להצניע עכשיו. להצניע? אין בעיה. אבל 1,000 סטודנטים לא יהיה להם עבודה בקייטרינג. נהדר. ממה הם יממנו את הלימודים? ממי? ממה? סליחה, אם מחר בבוקר לא יהיה חתונות גדולות פה של 1,000 איש, ממה הסטודנטים יעבדו? ממה? מחר לא יהיו פה אירועים, אני רוצה לראות מה הסטודנטים יעשו. כלום. וזה שערוריה, כי זה בסוף היום עוצר את המשק. יפות נפש עוצרת את המשק. בואו לא נתבלבל. אסור חס וחלילה שמהמחאה הצודקת הזו יצא כאן הלא נעים הזה פתאום. לא נעים ללכת למסעדה, ולא נעים לנסוע לחול, ולא נעים לקנות שעון, ולא נעים להחליף את האוטו, ולא נעים להחליף בית. כי הכלכלה תלך לזזל. ואם לא נעודד אנשים לקנות ב-NV או עוד כל מיני דברים אחרים שזה לצורך העניין יוקרה, מוטורות, לא יהיה כסף במשרד האוצר לתת לילדים ללמוד או, או, או לילדים שאין להם אוכל, את האפשרות לתת אוכל, אוכל חם בצהריים, לא יהיה. אז זה נורא קל לשבת ולהתחיל לבבל את המוח. אז אני מציע שמי שמבבל את המוח בדברים האלה שישתו. ושהוא יגרום נזק כזה חמור לכלכלה הישראלית שלא נוכל לרפא אותו. אז עם כל הכבוד לכל מיני יפי נפש שבוא נהיה צנועים, what is the fucking צנועים? מה זה השטויות האלה? לא הייתי רוצה להתחלף עם אנשים שחיים באוסלו, כי אחוז ההתאבדויות באוסלו היא כפול 10,000 ממדינת ישראל. אז אל תשווה אותי לאוסלו, ובטח לא לנורווגים. מישהו האמין שמוברק ייפול בקהיר? מישהו האמין שהאיש הענק הזה שתמך בשלום ועשה הכל בשביל השלום יישב בכלוב כמו כלב? מישהו האמין? אף אחד לא האמין. זה יכול לקרות גם בארץ? אני לא רוצה אפילו לחשוב על זה. בסדר? לא רוצה לחשוב על זה. כי זה יהיה מאוד עצוב. זה יהיה נקודת העל חזור, שאסור לנו להגיע לשם. אסור לנו להגיע לשם.
חס וחלילה, שזה לא יגיע אפילו לא לאחוז ממה שאנחנו רואים בעולם. זה יהיה מאוד קשה לשפר, לתקן את זה. כי מה שקורה כרגע באוהלים אפשר לתקן, וצריך לתקן, ומחובתנו לתקן, ומהר. אבל אם חס וחלילה זה יתחיל להיות אחרת, אי אפשר יהיה לתקן. הרקמה האנושית שרוקמת את המדינה הזאת כאחד, תיפגע. ותהיה בעיה קשה לתפור אותה מחדש. אסור לשכוח את זה.